אחד, שור, SM58. עוד פעם, SM. SM. אמרת FM. SM. S. אמרתי. טוב, מההתחלה. דקה. תמשיך את הרק. Oh yeah yeah yeah, oh yeah yeah yeah, oh yeah yeah yeah. אהלן חברים, היום אנחנו מביאים לכם פרק ספיישל, פרק מאוד מיוחד. הבאנו את אולה לבדוק 4 מיקרופונים שונים. לקחנו SM58, לקחנו AKG D5 שזה גם מיקרופון דינמי, פחות מוכר ומאוד מפתיע. לקחנו את ה-AKG 414 מיקרופון קונדנסר, ולסיום את הרכישה החדשה שלי כמובן, הג'מיני 5. הקלטתי את הרביעיית מיקרופונים הזאת דרך הפריאמפ הזה של סיגנל. זה פריאמפ שקניתי מארז כספי שהשתתף אצלנו בתוכנית מאולפני ברדו. פריאמפ מעולה, טיוב שנותן צבע מאוד מגניב. הקלטנו בתנאים אקוסטיים טובים, ובואו נשמע את התוצאות. טייק אחד, שור SM58. Regard collect like old friends, here to relieve your darkest moments. I can see no way, I can see no way. And all of the ghouls come out to play. Every demon wants his pound of flesh, but I like to keep something to myself. I like to keep my issues drawn. It's always darkest before the dawn. טוב, כל המיקרופונים יצאו לא רע בכלל. בואו נתחיל מה-SM58, הקלאסיקה הידועה. Regard collect like old friends, here to relieve your darkest moments. I can see no... יחסית לתנאי שטח, כשאתם שומעים אותו על במה, הוא יצא מאוד בהיר, שומעים טופ-אנד מאוד יפה, קצת מלוכלך אפילו תודות לפריאמפ. הוא פחות עמום מאשר בדרך כלל, וזה דווקא מאוד הפתיע אותי לטובה. בואו נעבור למיקרופון הבא, ל-D5. I can see no way, I can see no way. And all of the ghouls come out to play. האמת, המיקרופון הזה הפתיע אותי בטירוף. זה מיקרופון שהוא הרבה יותר זול מה-SM58, ויש בו משהו, כמו שהאמריקאים אומרים, מאוד סמות, מאוד זורם ונעים לאוזן. שום אזור תדרים לא קופץ לנו, הכל נשמע פשוט טוב. נשמע בהיר בלי להתאמץ מדי, אמנם פחות בהיר מה-SM58, אבל מצד שני הוא נשמע יותר טבעי. בואו עוד פעם נשמע אותם ככה בקפיצה מהירה, 58. Every demon wants his pound of flesh, but I like to keep some things to myself. D5. I like to keep my issues drawn. It's always darkest before the dawn. אני מאוד אהבתי את הצבע שלו. I can see no way. בואו נמשיך הלאה ל-414, אנחנו כבר מתקדמים, מכניסים קונדנסר לתמונה. Regard collect like old friends, here to relieve your darkest moments. I can see no way, I can see no way. And all of the ghouls come out to play. טוב, חוץ מזה ששומעים שאולה כבר קצת שיגעתי אותה והיא שרה פה יותר מהר, אתם יכולים לשמוע קודם כל את הרמת רזולוציה או את הפירוט אם תרצו. הכל נשמע כאן יותר עשיר, יותר עמוק, שומעים ממש את התנועות של האוויר ושל השפתיים. הטופ-אנד כאן הוא נשמע יותר נעים בעיניי מאשר ה-SM58. ביחד עם הפירוט הזה והכל זה הופך להיות באמת מיקרופון שהוא אופציה לא רעה בכלל לכל מי ששוקל להשקיע בסביבות 3,000-4,000 שקל למיקרופון. זאת בחירה טובה. צריך רק לזכור שהחדר צריך להיות מטופל, כי זה מיקרופון שקולט כבר את החדר. טייק אחד, הוא יורד למטה. הוא צונח, תחזיקי אותו. חשבתי זה שם של השיר, אני כזה... אנחנו עוברים להפתעת החודש, לג'מיני 5 כמובן, שאף אחד מכם לא הצליח להתעלם ממנו.
recollect like old friends, here to relieve your darkest moments. I can see no way, I can see no way. המיקרופון נשמע כאילו כבר טיפלתי בשירה, זה נשמע ממש כבר מוכן למיקס, כאילו שמתי איזה אקסייטר על התדרים הגבוהים, הכל מתפצפץ כזה, יוצא החוצה, יש כאן הרמוניות מאוד יפות. 414 שקודם היה נשמע לי מאוד פתוח, עכשיו נשמע לי קצת, לא יודע אם דל, אבל הוא נשמע קצת עמום לעומת הג'מיני 5 פתאום. אפשר לראות ממש בוסט רציני באזור של ה-10 קילו. I like to keep my issues drawn. It's always darkest before the dawn. במקרה הזה אני חושב שעל אולה הוא היה נשמע הכי טוב, הוא היה נשמע הכי מוזיקלי, וזה ערוץ שתענוג לקבל אותו מוכן למיקס, אפילו בובו יגיד לכם את זה. שלום בובו. אני תמיד אוהב לשמוע בסוף הכל ביחד, במיוחד כשאריק נמצא פה בחדר. ובאווירה הנעימה הזאת אני מאחל לכולם שבת שלום, חג שמח, ונתראה בפרק הבא.